פשוט שלום ותודה. כולם מצפים לסעיף 288. אני לא אדבר על סעיף 288. אני אחכה לדברים שלך, עידו. אבל אני אסביר גם מדוע. המחקר שאני אבקש להציג בפניכם היום עוסק בהטלת אחריות אישית על נושאי משרה. הוא עוסק בתיקים שהסתיימו כבר. תיקים שהסתיימו, אין לנו עדיין על הסעיף 288, ולכן זה לא חלק מליבת המחקר. אוקיי, אז מה כן? ופה באמת אני גם מהקהל, יש כאן לא מעט אנשים מתוך המקצוע, אני אשמח גם לשיתוף פעולה מכם. אז קצת על מה המחקר הזה, במה המחקר הזה, איך נעשה ובמה הוא עוסק. הוא מתבסס על נבו, נבדקו כל התיקים שבהם נרשם שיש שימוש באחד מהסעיפים של הטלת אחריות אישית, סעיף 6 הידוע בחוק החברות להרמת מסך, שני הסעיפים לפקודת החברות, 373 ו-374, אגב הסעיפים האלה הועתקו לתוך חוק חדלות פירעון החדש, שמופיעים היום בסעיפים 289 ו-290, שהם גם חשובים ביותר, ולכן יש לזה משמעות לא קטנה בכלל. נמצאו מעל 500 תיקים במהלך השנים. עכשיו שאלה לי אליכם, באיזה ערכאות שיפוטיות אתם מניחים שיש ריכוז יותר גבוה של תיקים שעוסקים בהטלת אחריות אישית על נושא משרה? כמכלול. מחוזי, אוקיי? אז באמת ככה רוב האנשים שאני שואלת, אגב גם הנחת יסוד שלי, כשנגשת למחקר אני מנסה לחשוב מראש מה יכולות להיות תשובות האינטואיציה, בית המשפט המחוזי, אז הנה התשובה היא לא נכון. אוקיי. אז כך, יש לכם פה את כל הערכאות המשפטיות, יש בית משפט שלום, מחוזי שמחולק כאן בין מחוזי כערכאה ראשונה, לבין מחוזי כערכאה שנייה, ערכאת ערעור על השלום, בית הדין לעבודה, גם האזורי וגם הארצי, ובית המשפט העליון. עכשיו, מתוך הנתונים האלה אני רוצה ככה לדגום לכם החוצה את הנתונים הגולמיים שמתייחסים רק לערכאה הראשונה. זאת אומרת, לא לערכאת הערעור, זה בית משפט שלום, מחוזי ערכאה ראשונה, ובית הדין האזורי לעבודה. אנחנו מדברים על חלוקת התיקים במפה. 50% מופנים לבית משפט שלום, בקשות, תיקים, תביעות, עם דרישה להטלת אחריות אישית מכל סעד שהות, אחרי אנחנו נראה איך זה נחלק בין הסעיפים השונים, מגיעים לבית המשפט השלום, כ-18% למחוזי, והיתר, כשליש מהתיקים, לבית הדין האזורי לעבודה. בין המחוזות השונים, אז אנחנו רואים חלוקה, אפשר לראות שבירושלים 50%, מהתיקים בערכאה הראשונה מגיעים לבית המשפט המחוזי, זה חלוקת ערכאות במחוזי. רק כחמישית מגיעים לתל אביב. בית המשפט השלום, יש לנו כמעט 45% מהתיקים מגיעים לתל אביב. בשונה ממה שקורה בבית המשפט המחוזי. שאלה נוספת שלי אליכם, זה מהי לדעתכם, או מהו לדעתכם, אחוז הסיכוי להטלת אחריות אישית. זאת אומרת, מה לדעתכם הסיכוי של התביעה להתקבל? לא, זה התביעות עצמן שהוגשו. זה לא מתי בית המשפט הטיל אחריות. תלוי? מדויק, זה נכון. אוקיי, אז אם אנחנו מסתכלים על האחוז הענות הכללי, אוקיי, אז אנחנו יכולים לראות שבסך הכל, מכל הערכאות ביחד, אנחנו מדברים על 16%, אוקיי, שזה נמוך יחסית, אבל אם אנחנו מסתכלים על מתי זה בערכאה הראשונה, מה אחוז הענות של בתי המשפט, לעומת ערכאות ערעור, אז כאן אנחנו כבר רואים שונות, אבל קטנה. אוקיי, אז הטלת אחריות אישית, סיכוי התביעה להתקבל בבית המשפט עומד על כשליש, שליש מהתיקים. מה שעוד ביקשתי לראות זה את ההיתכנות של התביעה לפי הסעיפים. עכשיו, אני כן חייבת לומר משהו. חשבתי בכמה משרדי עורכי דין ושאלתי את השאלה הזאת, רציתי להבין, אני לא באה מהפרקטיקה, אני יש את אקדמיה,
ככה יושבת לי במגדל השן, לפעמים מסתתרת מאחורי המספרים. זה הכי קל, כולם יכולים להתווכח, ואני רק עם הנתונים, וזה מה שיש לי. ושאלתי קצת איך זה עובד בשטח. וכשמסתכלים גם על התביעות, או לפחות באופן ראשוני, מה ההמלצה של עורכי הדין, זה הרבה פעמים לשלב בין סעיפים. אנחנו כולנו מכירים את זה, ציבור המשפטנים, נכון? לחילופין ולחילופין ולחילופין אני רוצה. זאת אומרת, אני מבקש כמה סעדים. זאת אומרת, אם לא תיתן לי את זה, אז אולי אני אקבל את זה. ואחד התוצאות המעניינות לדעתי מהמחקר, זה לראות שבעצם סטטיסטית, סיכויי ההצלחה גדלים כשמבקשים סעד יחיד ולא ריבוי של סעדים. קודם כל, מרבית התביעות, זאת אומרת, השכיח ביותר, זה לבקש הטלת אחריות אישית בדרך של הרמת מסך מכוח סעיף 6 לחוק החברות. השימוש ביתר הסעיפים הוא באמת יותר זניח. יש לזה גם הסבר. אם ראינו שמרבית התיקים בבית משפט שלום, בית משפט שלום אני לא יכולה לעזר בפקודת החברות, ולכן 373 ו-374 לא היו לנו כעזר בכלל. אגב, החוק החדש יכול שישנה את זה, וגם 288 בחוק החדש יכול שישנה את זה, אבל אנחנו רואים שסטטיסטית סיכויי ההצלחה קטנים משמעותית, כשהתביעה מראש מוגשת עם כמה, עם יותר מבקשה לסעיף להטלת אחריות אישית. אוקיי, מבחינת חדלות פרעון, מלבד, זה לא עובד? אוקיי. מלבד שבעה הליכים שמראש היו מוגדרים כהליכי פירוק במחוזי, ואותם אני שמה לרגע בצד, ניסיתי לבדוק בכמה תיקים, אגב התביעה להטלת אחריות אישית, יש גם תיק פירוק של אותה חברה. אוקיי? אז אנחנו יכולים לראות את הסטטיסטיקה כאן, שזה מעט יחסית של תיקים. זאת אומרת, אני מוציאה רגע את העליון מהמשוואה, כי זה באמת מעט תיקים, וזה תיקים שהם בערעור. זה נתון שאולי הוא מעניין, אבל לבחון כערכאה שנייה. במרבית ההליכים, אוקיי, הטלת אחריות אישית לא נעשית דווקא במקרים של פירוק. אולי 288 ישנה את זה. אני לא יודעת לומר, דיברו כאן גם על תיקון 4, גם על 288, לנושא שאם אנחנו רוצים לדחוף את החברה, לנהל את הדברים כמה שיותר בשלבים מוקדמים, האם זה מצליח להציל אותה או דוחף אותה יותר להגשת תיקים של חדלות פירעון? זו שאלה בפני עצמה, אין לי עדיין את התשובה עליה. אוקיי. נתון נוסף מתוך המחקר, זה מספר הנתבעים. במרבית התיקים יש נתבע אחד, אנחנו נדבר על הזהות שלו. נמצאו עד ארבעה נתבעים ולא יותר בתיקים האלה. אבל מי לדעתכם באמת, אם 70% מהתיקים זה נתבע אחד, עוד 23% מהתיקים יש שני נתבעים, מי הוא לדעתכם הנתבע? אנחנו מדברים על נושא מישראל, זאת קבוצה יחסית מגוונת. בעלי שליטה. אוקיי. זה שאלת מיליון הדולר, נכון? ממי אני אוכל לקבל את הכסף? אוקיי. אז זהות הנתבע, אתם צודקים שהרוב, רגע, סליחה, הרוב של התביעות מוגשות בכל הערכאות, גם כנתבע בעל מניות שהוא גם בעל שליטה, וגם המנכ"לים. לפעמים. לא תמיד. אגב, במחקר שלי, במקרים, המספרים שמצוינים פה, זה המקרים שבהם אין זהות ביניהם. שתודעתו זהות של הנתבע היא שונה. אז זה גם, אני חושבת, נותן, אולי תקן אותי אחר כך עידו על 288, אבל אם 288 מדבר גם על הדירקטורים, או לפחות הבשורה הייתה בעיקר לציבור הזה, אז אנחנו רואים, או ש... המדיניות תמשיך באותו אופן, וכמו שהיה בעבר מיעוט של ניסיונות להטיל עליהם אחריות, זה ימשיך באותו אופן, או שכמו שהם חוששים, זו בשורה לנושים, ועכשיו בעצם האצבע המאשימה תהיה לכיוונה. זה, אני אשמח לשמוע את הדברים שלך. אוקיי. נכון, נכון.
זאת הערה מאוד מאוד חשובה, ותודה. ניסיתי לבדוק בתוך התיקים איזושהי אינדיקציה. אני אגיד, חברות ביטוח, המשמעות של הנוכחות שלהם בהליך, זה בדרך כלל הגעה להסדר. ואם יש הסדר, אין לי פסק דין שמשרת אותי. אז זה קושי, נכון? זה קושי, אני לא יכולה להתעלם ממנו שבחיים האמיתיים הרוב מגיע להסדרים. אני כן מעבירה פה את השרביט למי שמוכן ללכת לחברות הביטוח ולבקש את הנתונים מהם, ולעשות מחקר דרך חברות הביטוח, זה יהיה מאוד מעניין, כן? אני כרגע לא שם. אבל זה בהחלט משהו שקורה בשטח שאי אפשר להתעלם ממנו. ההגעה אל אסתר. עד כמה, דיברו מקודם על נושא של מחדלים. בעיקר בנושא של חייבים יחידים, אבל לא רק. גם ההתייחסות, הייתה פה הצעה שבמסגרת הערכת ההוראות של תיקון 4, האם צריך להתייחס למחדל כן או לא. ואחד הדברים שאני כן ניסיתי לבדוק זה עד כמה באמת סוגיית המחדל היא עקרונית בתיקים האלה. אז מכל התיקים, מכל התיקים, רק בתשעה מקרים בית המשפט מקבל את הטענה שמדובר בפעולה שנעשתה במחדל. סוגיית המחדל היא כנראה לא כל כך מפותחת אצלנו, אפשר גם לראות את זה, אני חושבת שכחוזרים אחורה לנתונים בין הנושא של תרמית או עבירות בפירוק, בין שני הסעיפים שהיו עוד בפקודה ועכשיו נכנסו לחוק, יש גם כתיבה על זה לא מעט, יש גם פרשנות של בתי המשפט, אין דעה אחידה של בדיוק מה המשמעות של עבירות התרמית ומה המשמעות של המחדל. אני חושבת שזה גם משהו שאפשר להתייחס אליו. גם בית המשפט צריך אולי לחדד את זה, בטח ובטח כשמדובר בנושא של, שהוא יותר קרוב לרשלנות ובסעיפים החדשים בחוק. אם אנחנו ממשיכים את הקו של חדלות הפירעון ומחברים אותו לתוך העולם של הטלת אחריות אישית, ניסיתי גם לבדוק כמה מהתיקים שבהם כן הוטלה אחריות אישית הגיעו אחר כך לחדלות פירעון של יחיד. כשאנחנו מסתכלים על ההיתכנות בכלל לנהל הליך, בהנחה שהטלנו אחריות אישית על מי מנושאי המשרה. וההליך צלח, ונקבע שפלוני צריך לשלם סכום מסוים שהיה קודם שייך לחברה, וכעת הוא צריך להשיב את זה לנושים. עד כמה זה באמת קורה? אז אם אנחנו מסתכלים על הנתונים, ב-27 תיקים נפתח בסוף הליך פשיטת רגל, כן, מהדור הישן, חדלות פירעון של יחיד, לאותו נושא משרה שעליו הוטלה אחריות. בתיק, אנחנו מדברים על כ-20%. זה לא מעט. אני חייבת לומר שזה עניין אותי מאוד, וכשניסיתי ככה לברר מול עורכי הדין שמנהלים תהליך, האם הם בודקים התכנות כזאת. אתם רוצים להטיל אחריות אישית על נושא המשרה, האם הוא יוכל לעמוד בהחזר, זה לא משהו שבוחנים אותו. כל יש ביטוח, הביטוח הוא משלם. את שואלת אם החברת ביטוח שנכנסת בנעלי ה... נכון? היא רוצה לתבוע בחזרת הכסף, כתביעת שיבוב כזו. זה מעניין. שוב פעם, אין לי את הנתונים האלה, זה באמת מאוד מעניין, ויכול להיות מאוד שחלק מהתביעות האלה שאנחנו רואים, זה באמת הליכים, סליחה, של חדלות פירעון, זה הליכים שהחוב הוא כרגע משוייך, נכון? לחברת הביטוח ולא להליך אחר. זה מעניין, אין לי את הנתון הזה, מה שכן אני יכולה לומר שמרבית התביעות שאנחנו מצאנו במחקר הזה, זה חברות פרטיות, הן לא חברות ציבוריות. השאלה לגבי חברה קטנה או חברה גדולה, היו כבר כאלה שאמרו לי, יהיה נורא מעניין לראות עד כמה התביעות האלה מוגשות יותר בחברות גדולות לעומת חברות קטנות. יש לי בעיה אחת קטנה, אין הגדרה למה זה חברה קטנה או גדולה. אז יש לי קושי לעשות את הסיווג הזה, אבל ההערה שלך עוזרת לי מאוד כדי לדעת מראש איפה יש את יותר את חברת הביטוח כשחקן. כן. כן. אני חושבת שהנושא הזה הוא באמת עכשיו מטריד
מאוד, משום שכמו שאת אומרת, הפוליסה נוסחת לטובת המנסח, נכון? איפה אני יכול שלא לשלם. גם וייתכן שעכשיו החוק החדש שיותר מטיל נקודות יציאה או נקודות חובת התנהגות, נכון? על אותם נושא משרה, בין היתר המנכ״ל והדירקטור, ואם לא פעלת כך, אז אני לא אחסה אותך. אני לגמרי מסכימה עם זה. זה משהו שעדיין, זה עוד בוסרי מדי. עוד אין לנו נתונים וקשה לדעת איך השוק יתנהג עם זה. אני נוטה להאמין שכרגע השוק מתנהג בזהירות יתרה, משום שיש חוסר ודאות לגבי הפרשנות שבית המשפט ייתן לסעיפים האלה. אני מסכימה, אבל בסוף, כשאנחנו יורדים לרזולוציה של חיי היומיום בחברה, אני חושבת שזה קשה. קשה עכשיו לומר מה ההתנהגות שנכנסת בסל של התנהגות בתמת לב וכזו שהיא לא. גם כשמדברים על סעיף נניח 288, אמרתי שאני לא אתייחס אליו, אבל זה חריג. אחד הדברים שאני קוראת את סעיף החוק, שוב, צדים את עיניי ונראים לי בעייתיים או קשים להבנה, החוק לא מדבר על בעייתיות כשהחברה נכנסת לחדלות פירעון, אלא על בעייתיות באי פעולה כשהחברה נמצאת בדמדומי חדלות הפירעון. המושג הזה, דמדומי חדלות הפירעון, הוא הבעייתי. כי אם החברה כבר נמצאת בחדלות פירעון, זאת עובדה. גם פה אפשר לפתוח סוגריים ולומר שבית המשפט וגם המחוקק קיבל את ההנחה שחדלות פירעון היא הולכת גם לפי מבחן מאזני וגם לפי תזרימי. מאזן תזרימי. זאת אומרת, גם פה אני מכריחים אותי להיות אקסטרה זהירה. בואו תראו לי תמיד שני מאזנים. אני רוצה לבדוק שאני בסדר פה, אני רוצה לבדוק שאני בסדר פה. זה משליך גם על תשלומים, על נושים, זה משליך על המון דברים. בנקודת זמן הזו שאני עדיין לא בטוחה ב-100%, שחור על גבי לבן, שאני נמצאת בחדלות פירעון, לא לפי המאזן הזה ולא לפי המאזן הזה. מי ייקח את האחריות לומר לי שאני לא נמצאת בדמדומי חדלות הפירעון. מה זה אומר בכלל? מה זה אומר? מבחינת חברה אנחנו לא יודעים, כי גם בית המשפט לא אמר, וגם המחוקק לא אמר. וכאן יש לנו בעיה, כי אם אנחנו רוצים לומר שפעלת בדרך שלא היית אמורה לפעול, בחוסר הגינות, בחוסר נאמנות, בחוסר תום לב, לא משנה, תחת איזושהי כותרת, פעלת במחדל, את צריך להצביע על הנקודה. ציר הזמן מאוד מאוד חשוב, והוא כרגע לא ברור. וכאן יהיה מאוד מעניין לראות נתונים שעוד אין לנו. אוקיי. שאלה אחרונה אליכם. בהנחה שבאמת ראינו את התביעות האלה, ובית המשפט קיבל את התביעה, ונתן לי סעד מסוים. מה לדעתכם אחוז קבלת התביעה? זאת אומרת, לא ב-0 או 1, לא הבינארי שאם התביעה התקבלה או לא התקבלה, והוטלה אחריות אישית, אלא אם ביקשתי 4 מיליון שקלים, כמה קיבלתי? בתביעות האלה. 10%, 60%, אוקיי. אוקיי. אז בואו תראו את הנתונים, הנתונים מראים גם את הסכומים הנתבעים. למעלה אפשר לראות בטבלה הראשונה, לבנה, את הסכומים הנתבעים הממוצעים בכלל הערכאות, ולמטה בין הערכאות השונות. אז אם אנחנו מסתכלים רגע בטבלה העליונה, כשיש כזו שונות גדולה בין חציון לבין ממוצע, מקובל להסתכל דווקא על החציון יותר. Okay? אז אתם רואים, זה הבדלים מאוד מאוד גדולים. ואנחנו מדברים על 69%. ממה שביקשתי בממוצע בכל הערכאות, זה מה שקיבלתי, והסכומים הם לא כל כך גדולים, כמו שאולי אנחנו נוטים לחשוב. בין הערכאות, כן, המשך המחקר זה רק ההתחלה, אני אכנס לראות גם בין המחוזות ובין בתי המשפט השונים, כי יש שונות ביניהם, אבל בין הערכאות אנחנו רואים שבית המשפט המחוזי, אנחנו מבקשים סכומים שכבר הם מעל 3 מיליון שקלים ומקבלים 92%.
בית המשפט השלום 84% ובית הדין לעבודה נתון דומה 83%. זכויי תביעה לא רעים בכלל. יש גם לפעמים אפשרות לבחור. אני יכול לבחור לאיפה אני מגיש. אני יכול לנהל תהליך כנגד החברה, ואני יכול לנהל אותו בקובעה כמעסיקה. לפעמים אני יכול לשלב את הדברים ביחד, לפעמים אני יכול להפריד אותם. וזה כן יכול להשפיע גם על ברירת הפורום שאני בוחר לנהל את תהליך. יש פה באמת מחקר שהוא בתחילת הדרך, וזה ממצאים מאוד מאוד ראשוניים שלו, וכן צריך לבדוק מה שאני מראה לכם כאן של אחוזים שהצלחתי לקבל מבית המשפט בהטלת אחריות אישית, זה רק לגבי הנתבע הראשון בתיק, צריך כמובן לבדוק את זה גם בתיקים שיש יותר מנתבע אחד, והאם זה מוריד את האחוזים או שומר אותם באותו אופן, ולבדוק בין בתי המשפט מבחינה גיאוגרפית ומבחינת ציר הזמן, כי התיקים שיש פה זה מ-2005, ולראות אם יש הרבה עבודה. אבל זה בהחלט משהו שלעניות דעתי הוא חלק אינטגרלי מהליך קבלת ההחלטות, ונתונים הם חשובים. זאת אומרת, גם בתי המשפט צריכים להכיר אותם, וגם עורכי הדין שממליצים ללקוח מה כדאי לעשות. וכמו שהתחלתי גם בכך אני אסיים, 288 תולים בזה הרבה תקוות. תקוות טובות או תקוות פחות טובות. אותי זה מאוד מעניין, איך זה יתה את המפה, וזה אין נתונים עדיין, וצריך לחכות לפחות עוד כמה שנים לדעתי, כי כרגע כבר עברו כמה שנים ועוד אין תיקים, אז עד שיהיו תיקים ותהיה מסה שיהיה לה תיקוף, שאפשר לקחת את הנתונים האלה ולומר שזה מעיד משהו על הכלל, צריך מסה גדולה של תיקים שהתנהלו והסתיימו. אז אני חושבת שבערך עוד עשור ייקח לנו, נכון? ל-288, משהו כזה, כן. יש בהחלט עוד, זאת אומרת, עולם שלם מסביב דווקא לתביעה הזאת, שזה לא רק מתמצא בה, הוא יכול להשפיע מבחינה התנהגותית על מה קורה, האם אני בכלל נכנס. אני חושבת שדווקא במקרים האלה יש נטייה יותר גבוהה להגיע להסכמים ולפשרות. ושוב, הם לא בתוך המחקר הזה, אבל זאת פעם, זה ההנחה, ההשערה שלי לפחות, היא לא מבוססת על שום דבר כרגע. ותודה. כמעט כ-18% שבסוף נפתחים. תואם למה? לזה? פה זה ההליך הראשוני. הגש תביעה להטלת אחריות אישית, בית המשפט, לא משנה אם זה איזה ערכאה, הטיל אחריות אישית, בסוף מישהו צריך לשלם. למי שאין, או מי שסבור שאין, השלב הבא זה להגיש תיק פשר. סליחה? נכון, נכון. נכון, לחלוטין. כן, כן, כמעט כחמישית מהתיקים. אז תודה רבה לכם, ככה ראשיתו של המחקר, ואולי תזמינו אותי עוד כמה שנים, יהיה את המחקר שלהם.